מה זה פנקרטיטיס? פנקרטיטיס זה דלקת של הלבלב, זה פירוש המושג, ואנחנו מכירים שתי צורות עיקריות, אחת פנקרטיטיס חריפה, זה אומר שהלבלב הוא בריא, אין לו שום בעיה, ומאיזשהם סיבות שהשכיחות ביותר זה מחלת אבנים בכיס מרה, ואירוע שהעברה של אבן דרך צינור המרה שהראינו קודם בתמונות, גרם לדלקת בלבלב, והסיבה השנייה השכיחה ביותר זה שתייה של אלכוהול, וזה דלקת חריפה. וישנה דלקת כרונית, זה מצב שבו הלבלב כל הזמן בוער במין תבערה כזאת, הולך ומצטלק, נוצרות בו אבנים ועוד כל מיני דברים, ובסופו של דבר במקרה קיצוני הוא מגיע למצב של מה שאנחנו קוראים אי ספיקה של הלבלב. הוא לא מייצר את ההורמונים שהוא צריך ואז מופיע סכרת, הוא לא מפריש את האנזימים למערכת העיכול, אז יש בעיות של עיכול וספיגה ויש כאבים, זה השילוש האופייני למחלה הזאת. זה קצת מחוץ ל... איך אפשר להבחן את הדלקת? יש כל מיני בדיקות מסוימות, בדיקות דם בעיקר, זה טוב מאוד לאבחון של דלקת חריפה, וגם בבדיקות הדמיה, ובעיקר הסיפור הקליני של החולה, של כאבים מאוד מסוימים, ירידה במשקל, שלשול, סכרת שמופיעה. כמובן תמיד עולה השאלה אם זה גידול, אם זה דלקת. בדיקות הדמיה בדרך כלל פותרות את זה, ולפעמים צריך לעשות כמו שדוקטור סנטו הראה לכם, EOS, ביופסיה, דברים כאלה. אבל בבדיקות דם אי אפשר לראות את זה. בבדיקות דם אפשר לראות דלקת חריפה, ושוב, כמו כל דבר אחר, הבדיקות הן תמיד עזר למהלך הקליני, אז הרופא צריך לדעת לשאול את השאלות הנכונות, לעשות את הבדיקה הנכונה, ולפעמים הוא צריך בדיקת מעבדה כזאת או אחרת, בדיקת הדמיה כזאת או אחרת. ואז מה הטיפול במקרה הזה בדרך כלל? זה נורא תלוי מה הסיבה, זה תלוי מאוד בסיבה, ויש רפרטואר שלם של טיפולים, כולל כירורגים, כולל לא כירורגים, גדול מאוד, ייתנו לי להתפלפל עד מחר. יש לי שתי שאלות. הראשונה זה... אולי רק תגידו למי, אז אנחנו נדע מי צריך להיות דרוך. לדוקטור גבע, השאלה הראשונה. מבחינת אחוזי הצלחה בטיפול של פולטרינוקס, ולא רק אחוזי הצלחה, אלא אם זה מצליח להעלים את הגידול או להשיג אותו או משהו כזה. טוב, מי שמכיר אותי יודע שאני לא אוהבת להגיד מספרים באופן כללי, כי אני באמת מאמינה שכל מטופל הוא 100%. הוא עולם ומלואו, ככה בעיניי התפיסה הטיפולית. ולכן זה פחות חשוב מה הסטטיסטיקות אומרות, זה הרבה רופאים אוהבים להתעסק בסטטיסטיקות, אבל למטופל בסופו של דבר או שזה מצליח או שלא. פולפירינוקס נחשב אחד הטיפולים היותר מוצלחים מבחינת התוצאות על הנייר. התגובות הן יחסית יותר טובות, מה זה אומר? אנחנו יכולים להגיע ל-30, אפילו 40% נסיגה של הגידול, זה לא העלמות של הגידול. זאת אומרת, כמעט אף פעם לא נראה, ואני תמיד אומרת כמעט אף פעם, כי מקרים חריגים תמיד קורים, אבל כעיקרון אין העלמות של הגידול הזה עם אף טיפול. הדבר היחיד שמעלים את הגידול זה הכירורג. אנחנו יכולים לעזור, אנחנו יכולים את הטיפול של אחרי כדי להוריד את הסיכוי שהמחלה תחזור, אבל אנחנו לא יכולים באמת להעלים אותו. גם אם לא עם פולפירינוקס זה טיפול שנחשב יחסית טוב, אבל אגרסיבי. והשאלה השנייה, אולי לדוקטור נחמני, אני לא יודעת, קראתי הרבה על טכנולוגיה של ננו-נייף. אם אתם מכירים. כן, בטח מכירים. אין הרבה ניסיון בכלל בעולם בלבלב, ויש תחום שלם של טיפול באונקולוגיה שקוראים לו אבלציה. זה אומר שאנחנו בעצם בטכניקה כזאת או אחרת, בדרך כלל טכניקה של חום, שורפים גידול. זה שכיח יותר בכבד, אבל זה קיים גם במקומות אחרים, כמו בלבלב. הבעיה העיקרית זה שאנחנו, כשאנחנו שורפים משהו, אנחנו שורפים את כל הסביבה. ויש שם צינורות עדינים וכלי דם, וזה לא כל כך פשוט לעשות את זה. הטכנולוגיה של ננו-נייף היא טכנולוגיה מאוד מאוד מתוחכמת, שבאמצעי של העברת זרמים חשמליים on and off מאוד מהר, בתדירות מאוד גבוהה, התוצאה של הדבר הזה הוא יצירה של כמו נקבים כאלה בדפנות של כלי דם. זה נקרא, אני חושב שזה שם פנסי באנגלית, זה לא חשוב כל כך בעצם. לא רוצה להגזים בטכנולוגיה. אבל התוצאה, בגלל שכלי דם ובעיקר צינורות כמו צינור לבלב ובכבד צינור מרה, הם עטופים ברקמה שהיא כמו רקמת צלקת, רק מאוד מאוד עדינה. אז היא מגינה על זה. אז ננו-נייף יש לו יתרון בזה שהוא לא עובר את הרקמה הזאת. אז באופן תיאורטי, ואני אומר תיאורטי כי זה לא מבוסס על מחקרים גדולים, זו טכנולוגיה מאוד חדשה, היא קיימת בשוק שנים ספורות, היא כמעט ולא נוסתה בלבלב, והיא נותנת, או לפחות באופן תיאורטי, יכולה לתת מענה במקרה שבו אתה רוצה לשרוף נגע או לחסל נגע מאוד מאוד קטן מוגדר. הבעיה היא שבאונקולוגיה זה לא מספיק לנו. אנחנו רוצים לדעת מה קורה בבלוטות הלימפה.
ואנחנו רוצים להוציא את כל כשאנחנו מתכננים ניתוח או פתרון, ואנחנו שמים כיעד ריפוי מלא, להתייחס לשאלה הקודמת שלך. אז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להרחיק את כל הטריטוריה, את הגידול, את האיבר שבתוכו הוא נמצא, ואת אגן הניקוז הלימפטי, את כל הטריטוריה של צינורות הלימפה, שדרכם הגרורות האלה הולכות, נעצרות בתחנה ראשונה בבלוטות לימפה ומוצאות את דרכם. את זה אנחנו לא יכולים לעשות בטכניקות של אבלציה, לכן הטכניקות האלה תמיד היו שמורות לטיפולים שאנחנו קוראים להם פליאטיביים. אנחנו יודעים שלא נרפא את החולה, אנחנו רוצים לעזור לו, ואז יש לנו תוכנית לשרוף נגע כזה או אחר. דוקטור גבע. השאלה שלי לגבי גידול לא סרטני, דוקטור סירוזי, שהוא במעקב הרבה שנים ציסטה איזה? אדנומה סירוזי. אדנומה סירוזי, כן, סורי, כן. שהוא לוחץ על הפרסום, והמעקב הוא לראות עד כמה אחד שאני מגיעה לניתוח, והאם מה שהראית קודם על הכלי דם, הניתוח יהיה יותר קשה, פחות סיכוי החלמה, ככל שהוא לוחץ יותר לפרסום. קודם כל צריך תמיד לראות את בדיקת הדמיה הספציפית, וקשה נורא לתת ככה תשובה כללית שהיא נכונה. אדנומה סירוזית באופן עקרוני לא גידול שיש לו פוטנציאל להפוך להיות גידול סרטני, לכן אנחנו עוקבים אחרי הגידולים האלה, עוקבים כי אנחנו אף פעם לא נגיד לבן אדם שיש לו נגע בלבלב, נגמר הסיפור. אבל אנחנו עוקבים אחרי זה, ובאחוז מאוד גבוה של המקרים אנחנו יכולים לקבוע את ההבחנה הזאת באופן ודאי אפילו בלי ביופסיה, כי יש לזה מראה מאוד מאוד טיפוסי בבדיקות הדמיה. אז כשזה באמת טיפוסי ואנחנו משוכנעים שזה הסיפור, זה לא גידול סרטני של הלבלב וגם לא גידול שיש לו פוטנציאל סרטני, אז אנחנו מכניסים את החולה לתוכנית מעקב כזאת או אחרת. השאלה היא אחרת. להוציא אותו. השאלה, ההתלבטות היא, ברור שנגיע לניתוח, הוא לוחץ כבר לפרסום, ורואים את ההתקדמות. השאלה היא, כל שמחכים, הסיכוי אחר כך לבוא לניתוח בצורה טובה, בגלל שהוא כבר לוחץ על כלי אדם, היא פשוטה. כמעט אינטואיטיבית הייתי אומר, כן, כי ברור שכשמשהו, אפילו אם הוא שפיר, הוא הולך וגדל, ויש גידולים שפירים בהרבה טריטוריות בגוף, באיזשהו שלב מגיעה נקודה שבה הוא לוחץ על מבנים ועושה חיים לכירורג יותר קשים, זה ברור. תמיד כדאי, שוב, הדיון הזה הוא מין סמולטוק כזה, שהוא לא, אי אפשר לקחת ולהפוך אותו ליצאה רפואית אמיתית. אז צריך לבוא מדמיה. כן, בסדר, הצבא. השאלה היא אליך, כי הסרטן עלה, שהבנתי. הוא אמר שיש מקרים שמקבלים סוכרת בגיל מבוגר, שאין היסטוריה משפחתית. מה זה נקרא גיל מבוגר, ואיך אפשר לדעת איזה בדיקה צריך לעשות חלילה לגלות גיל? שאני אענה או אנדוקרינולוגית? על זה. אוקיי, בעיקרון, כן, כירורג תמיד יודע, אבל גם אנדוקרינולוגים אמר. בעיקרון סכרת בגיל מבוגר מדובר על אנשים בגיל למשל 70, בלי סיפור משפחתי של סכרת, בלי גורמי סיכון של סכרת, שבאופן חד מופיעה סכרת. כשסכרת מופיעה בסביבות גיל 50-60 עם עודף משקל, עם גורמי סיכון, אז זה לא נחשב כגיל מבוגר. יש לי שאלה לדוקטור גבע. אמרת שכרגע אין תרופה כל כך ביולוגית שהיא בשלב ההוכחה והכל. אם יש איפשהו מחקר או... איפה מתבצע מחקרים גם? כאילו, הייתי רוצה לדעת. הוא שואל על מחקרים בסרטן לבלב. קודם כל, יש הרבה מאוד מחקרים, כמו שאמרתי. אצלנו ביחידה ספציפית אנחנו מביאים ויש לנו הרבה מאוד מחקרים. המטרה שלנו תמיד במטופלים שלנו זה אם יש מחקר, קודם כל להביא אותו, ודבר שני לשלב את המטופלים שלנו במחקרים, כי אנחנו בהחלט מאמינים שכל דבר שנוסף לסטנדרט הטיפולי הוא מועיל. לנו ספציפית יש כמה וכמה מחקרים בלבלב, וזה תלוי כמובן במטופל, בסרטן לבלב, זה תלוי במטופל, ובהתאמה האישית של שלב המחלה שלו, זה לא מחקר כשמו כן הוא מחקר, אנחנו לא באמת יודעים אם הטיפול הוא יותר טוב. אנחנו כן יודעים אבל שמרכזים שיש בהם מחקרים, באופן גורף, יש מחקרים מצוינים גם על זה, באופן גורף מטופלים שמטופלים במרכז שיש בו מחקרים, גם אם לא ספציפית הם מקבלים מחקר, הם חיים יותר וחיים יותר טוב, כי הידע הוא כנראה יותר משמעותי. מחקרים יש בדרך כלל בכל המרכזים הגדולים. אנחנו לא מיוחדים בדבר הזה, אנחנו כן ספציפית אצלנו במרכז מביאים גם מחקרים יחסית יותר
מוקדמים, מה שקוראים לזה, פאזות ראשונות, מחקרים מאוד מוקדמים, שאין את זה בהרבה מאוד מרכזים אחרים. צריך לראות מה מתאים לנו. אוקיי, אבל לגבי התרופה הביולוגית, שזה תחום של... אז תרופה ביולוגית זה לא אחת, זה עשרות ומאות תרופות שנמצאות כרגע במחקר. יש גידולים במערכת העיכול שהתרופות הביולוגיות נמצאות ובשימוש, כמו אבסטין שבטח שמעתם בחדשות, או הרביטוקס, או וקטיביקס, או יש המון תרופות כאלה, לדוגמה בסרטן המעי הגס, הרצפטין, שזה המון נוגדנים וזה הכל תרופות גם ביולוגיות, גם מונחות מטרה. והראיתי את ההבדלה בין שני הדברים האלה. דווקא בסרטן לבלב עוד לא מצאו. מצאו, כן, כמו שאמרתי, ב-BRCA, וזה תחת מחקר. אבל מחפשים כל הזמן. לנו ספציפית יש לפחות 2 מחקרים עם תרופות ביולוגיות כאלה או אחרות, כל הזמן מחפשים. רגע, ניתן למי שלא שאל. למי אתה... רק אל מי? מה? אליי. כשאת מדברת על מוטציה ב-BRCA, מה אתם מנסים מעקבי פארק למשל? נכון. איזה מהם? כי יש אצלכם... יש כמה בפארק, יש 2 מחקרים שכרגע באופן בתפיסה. ספציפי מי שצריך, אנחנו ניתן לו כמובן אינפורמציה, אבל זה לא לקהל. דיברת על התרופה גזר. שנייה, אני פשוט שאלת ואני מנסה לחלק את ה... כן. אחרי ניתוח וורד פלוס טיפול חלקי וגם סוף. חלקי. מבחינה סטטיסטית, מה אורך החיים? אחרי הניתוח? ההידרדרות. אחרי הניתוח ואחרי טיפול חלקי בכימותרפיה. איך אני נגררת לדבר על סטטיסטיקות? מבחינתי... אני יודעת 5 שנים. מתי מתחילה ההידרדרות? מבחינתי כולם להבראה מלאה. אבל הסטטיסטיקות אומרות שפחות או יותר הסיכוי לחיות אחרי 5 שנים, עם גידול גם אחרי ניתוח מאוד מוצלח, עומד על ערך 15%. אז מתי מתחילה ההידרדרות? אין לדעת, מאוד אינדיבידואליות, כל מטופל כשלעצמו. בדרך כלל השנה, 2 הראשונות הן הקריטיות. אחרי שנה או 2 אנחנו קצת יותר נשמים לרווחה, אחרי 3 עוד יותר, אחרי 5 אנחנו מאושרים. הוא תמיד צריך להיות קצת אופטימי, אחרת. רק לגבי השאלה ששאל, הסטטיסטיקות האלה, מה בעצם עושים? עושים איזשהו מחקר סטטיסטי. לוקחים קבוצה מאוד מאוד גדולה של אנשים, ובודקים כמה כל אחד חי, ועושים ממוצע. מה זה אומר לגבי החולה הבודד? תכלס כלום. אבל זה לא התחמקות. למה? כי הקבוצות, אפילו אם אתה שם את החולים ביחד ומקבץ אותם בתת קבוצות דומות מאוד, עדיין יש שוני גדול מאוד. אז ברור שבן אדם שעבר ניתוח מוצלח, והיה לו גידול של 1.5 סנטימטר, שלא פרץ את הגבולות של הלבלב, הוא לא חדר לבלוטות לימפה, הוא לא נכנס לכלי דם קטנים, אז הסיכוי שלו, הוא לא, המספר הזה, הוא לא מייצג אותו. מן הצד השני, אם היה לו גידול גדול, שפרץ את הלבלב, תפס את הווריד הראשי, אולי אפילו חדר פנימה, והכירורג עשה איזשהו ניתוח דרמטי, וזה יסתדר. שני החולים האלה לא אותו דבר. הסיכוי הסטטיסטי שלהם לחיות 5 שנים הוא לא אותו דבר. חלק מהאנשים הם שייכים לתת קבוצה, נכון שהיא קטנה, אבל היא מאוד משמעותית, של אנשים שהאחוזים שמביניהם הגיעו ל5 שנים ובעצם לריפוי מלא, הרבה יותר גבוה. אז זה תמיד שק גדול של נתונים, ואסור לקחת, להגיד עכשיו, ואני הסיכוי שלי לקחת בעצם. סיפורים, מה? אפשר כמה מילים על IPMD וההסתברות שאחרי ריטל יחזור העניין על עצמו, זה יחזור. אז IPMN זה מצב שבו בעצם זה נגע טרום, או נגע שיש לו פוטנציאל להפוך להיות, לפתח בתוכו גידול סרטני בלבלב. ישנם סוגים שונים, כזה שמערב את הצינור הראשי של הלבלב וכזה שמערב את צינורות הצד. וגם פה יש כל מיני, יש קשת שלמה של מצבים שהם מהווים גורם סיכון להתפתחות סרטן. באחוז גדול מהמקרים, המצב הזה של IPMT או IPMN הוא מערב חלק מהלבלב, לא את כולו. ואז, כשאנחנו יודעים שהסיכון הוא משמעותי, אנחנו קוראים את אותו חלק שנגוע. עכשיו יש שאלה מאוד גדולה בעולם המקצועי,
האם צריך לעשות כריתה של כל הלבלב, כדי למנוע את ההישנות הזאת, שזה מצב שהוא כרוך בסיבוכים לא פשוטים בפני עצמו וגובה מחיר בפני עצמו, או שצריך לעקוב אחרי החולים, או שצריך לבחור חלק מהחולים לכריתה מלאה או למעקה וכך הלאה. אי אפשר להגיד, אני לא יכול להגיד, שוב, כאמירה כללית, X עבר כריתה של ראש לבלב, ועכשיו מה הסיכוי שיהיה לו חזרה של IPMN, ומה הסיכוי שיתפתח לו סרטן לבלב. אין דרך לתת לזה מספר ככה. אבל אם היה לו מבנים כאלה שוב, אנחנו לא ניכנס לכל השינויים ההיסטולוגיים שיש ב-IPMN, אבל אם היה כזה ממש בשוליים, ובתוך הנגע הזה שערב את השוליים כבר היו שינויים טרום סרטניים, זה מגדיל את הסיכוי באופן משמעותי. אם לא היה שום דבר כזה, יש סיכוי טוב מאוד שהוא עברי לחלוטין. אבל כל החולים האלה ייכנסו למעקב, ואחרי כל החולים האלה אנחנו נסתכל טוב טוב מה קורה שם. ואז אם זה חוזר, מורידים לו את החצי השני? כן, אם זה חוזר, אז אנחנו דנים עם החולה שוב, זה תלוי בגיל שלו, במצב הבריאותי שלו, ביכולת וברצון שלו לעבור ניתוח. כן, חיים בלי לבלב, אבל זה מייצר סוג של סכרת שהיא מאוד בעייתית וקשה לאיזון, אולי דוקטור אושר תגיד על זה מילה או שתיים. לפעמים יש מצבים שאנחנו צריכים לעשות את זה, כי אנחנו לא יכולים להותיר את הלבלב. גידול גדול מאוד שמסנן את הלבלב כולו ומשאיר קטע מאוד קטן, ואנחנו יודעים שאין טעם להשאיר את הקטע הזה כי הוא לא ייתן פונקציה מצד אחד, מצד שני יהיה לו לגבות תופעות לוואי וככה. יש כל מיני מצבים כאלה. ואז אנחנו חושפים את החולה לסכרת שהיא קשה, וזו עסקה בעייתית מאוד, אבל אנחנו לפחות מציעים לו את האופציה של ריפוי. אם אנחנו נסוגים, אז לא. אני עדיין מדברת על IPMP, לא על... אז גם פה זה נורא תלוי. יש IPMN שאתה מגלה בבחורה בת 30-35, ואתה אומר, אני רוצה לתכנן פה חיות מלאה, ואני עכשיו צריך לתת לה 50 שנה, לצורך העניין. ויש IPMN שאתה מגלה באיש בן 75, שיש לו מחלת לב ברקע, ההבדל בין שני זאת אומרת, אין ברפואה תעתיקים לא כסיסמה, כי באמת המציאות היא כזו איש כזה בן 75, יש לו מחלת לב משמעותית, יש לו סכרת. ועכשיו אנחנו רוצים למנוע מחלה שתופיע בעוד 5 או 6 שנים אולי, ואז זה. אז בין שני הדברים האלה צריך כמובן לשבת. שוב, אי אפשר לעשות קאונסלינג אישי, כולכם וולקאם, אבל... איך חיים בלי לבלב? אז אולי אני רוצה להגיד. אוקיי, אז דבר ראשון אפשר לחיות בלי לבלב, כי יש אותנו אנדוקרינולוגים. מה שקורה זה שבעצם הלבלב מפריש הורמונים שונים, אבל ההורמונים שמבחינה אנדוקרינית שחשובים זה האינסולין, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו נותנים אינסולין. נותנים את זה בדרך כלל במספר זריקות ליום, זריקה אחת שמכסה את ההפרשה, שמחקה את ההפרשה הבסיסית של הלבלב, ולפני כל ארוחה אפשר לתת זריקה שתכסה את הארוחה. הרבה פעמים מה שאפשר לעשות זה לחבר את החולה במקום לזריקות, לחבר אותו למשאבת אינסולין, ואז מבחינה טכנית חלק מסתדרים עם זה הרבה יותר טוב, חלק שאתם טכנופובים יותר קשה להם. כמובן מחייב ניטור יותר של רמות סוכר מאשר כשנותנים אינסולין ככה, ובעצם אנחנו עם כל חולה באופן פרטני דנים איתו מה יהיה לו יותר נוח, וגם כן כמובן אנחנו מחליטים לפי האיזון של הסכרת לאיזה כיוון כדאי ללכת. דוקטור גבע, אני רוצה לשאול אותך משהו. את דיברת לגבי התרופה הזאת ג'ימזה. רציתי לדעת מה התופעות לוואי, ואם אפשר, היות והתחלתי את הטיפול, אם אפשר לקבל את החיסון של הדלקת ריאות, למה גם אין לתקוף. הוא אמר. אני רק התחלתי ואני לא... קודם כל אפשר לקבל את החיסון, זאת לא הבעיה. בדרך כלל אנחנו ממליצים, בגלל שאנחנו, את יודעת שהטיפולים הם במחזורים, ואנחנו רוצים שהגוף יהיה טיפה יותר חזק לקראת, אז אנחנו בדרך כלל ממליצים לעשות את זה בסוף מחזור, לקראת המחזור הבא, שאז באמת יש איזושהי התאוששות של הגוף. הג'ימזר נחשבת אחת התרופות הכימותרפיות הכי קלות שיש, למען האמת. זה נושא קצת פריחה, קצת חום ככה, תמון שפעת ב-24-48 שעות הראשונות. זה יכול לעשות קצת ירידה בספירת הדם, אבל באופן עקרוני לא מאוד טוקסי. וחולשה. אגב, עוד פעם, כל מה שאמרתי, טווח התופעות לוואי שבן אדם יכול לחוות הוא מכלום ממש ליפול על המיטה ולא לקום יותר. כל בן אדם הוא אינדיבידואל. בסך הכללי, אנחנו מסתכלים על סך החולים, אנחנו רואים שרוב החולים עוברים את זה יחסית מאוד מאוד בקלות.
אז אחרי סדרה צריך לעשות את החיסון? כן, בסוף איזושהי סדרה, אבל עדיף להתייעץ עם הרופא שלך בדיוק מתי למקם את זה. ולא קורה לזה כלום. בעיקרון לא אמור לי. תודה. כן. אני רציתי שאם את יכולה להתייחס, היה פרסום בקשר למלנומה גרורתית, שזה ממש בשלב של אישור לתרופה. אני מבין, לפי מה שקראתי גם, שזה הולך לכיוון שתוקפים, מפרידים את מערכת החיסון שתורלה להתגבר על זה שיש איזה חלבון שמתלבש שם וגורם למערכת החיסון לא לדעת שיש את זה. על זה שיפרידו את זה, אז יגיעו את זה. כמה זה קרוב העניין הזה בנושא סרטן לבלב? זה הטיפול... זה עומד להתחיל, זה כבר נמצא באיזשהו שלב מחקר. זה הטיפול האימונותרפי שדיברתי עליו קודם, שהוא אחד מהטיפולים, סוגי הטיפולים החדשניים ביותר באונקולוגיה היום, זה באמת איך אנחנו גורמים למערכת החיסון לתקוף את הגידול. זה נכון לסוגים מסוימים של גידולים, זה נמצא בשלבי פיתוח בסוגים שונים של גידולים יותר. אנחנו גם שותפים לזה ללא מעט מחקרים בסוג טיפול הזה, זה לא תרופה אחת, זה כמה וכמה טיפולים. בסרטן לבלב זה לא שם. עוד לא מתקרב. אני אתן עוד הערה אחת לגבי איזה סטטיסטיקה שנתת שם, לגבי המקרים שמצטברים משנת 1980, היה משהו 300 להיום קרוב ל-768. זה מקרים חדשים לשנה. כן, זה יש גידול משמעותי. לא, צריכים לתת גם, לשלב לתוכו את תוחלת החיים, כי זה לא מספיק. לא הייתה תוחלת חיים, הייתה ב-1980 להיום. אז צריכים לראות... לא אמרתי מה הסיבות, רק אמרתי שיש יותר. כן, יש הרבה סיבות. חלק מהעבודות גם מתוכננות לעלייה בתוחלת. זה מתוכנן, כן, אבל יש שם הרבה סיבות למה אנחנו מגלים יותר. שתי שאלות. אחת, אם אפשר לספר קצת לגבי הטיפול, האבחון של טבע, טארגט 1, אני מבינה שזה רק אבחון שלגבי טיפולים עתידיים, במקרה שלנו, בכימותרפיה או ביולוגית, עד כמה זה רצוי, עד כמה זה עוזר, צריך את זה, ועוד שאלה נוספת. אני לא יודעת אם צריך לענות לזה, אבל אני מנסה. על הצד החיובי של אלה שכן מצליחים לשרוד יותר, לחיות באיכות חיים טובה, אם יש איזה פילוח שאפשר להגיד מה יכול להשפיע עליו, נאמר, המצב רגשי, אני יודעת שזה לא מדעי ואי אפשר, אבל אם תצטרכי לענות או תלונה מסוימת, אורח חיים מסוים, לא יודעת, כל דבר מסוים. קודם כל, לשאלה הראשונה. השאלה הראשונה זו שאלה שנשאלת המון. יש המון בדיקות שנקראות בדיקות התאמה אישית של טיפולים. יש המון סוגים. אני לא רוצה אפילו להיכנס לזה, הם כולם בדיקות מסחריות שאינן בסל הבריאות. ויש המון סוגים כאלה. המטרה הרשמית שלהם זה לנסות להתאים את הטיפולים לגידול של המטופל באופן ספציפי, ולא שנלך על פי פרוטוקולים כלליים. צריך להבין שהבדיקות האלה אינן מוכחות. זאת אומרת, הטכנולוגיות האלה יכולות להיות קצת יותר מנוסות, יש מקומות שעושים את זה כבר יותר וביותר אנשים, יש לזה קצת יותר גוף הוכחה, אבל זאת לא הוכחה מדעית. הן משתמשות בטכנולוגיות שונות כדי לבדוק מה שאנחנו קוראים להם ביומרקרים שונים. ביומרקר זה אומר איזושהי בדיקה או איזושהי מולקולה שיכולה לנבא את ההצלחה של הטיפול. הם מנסים למצוא את אותם דברים ולנבא הצלחה של טיפול לגידול הספציפי, למטופל הספציפי. לבדיקות האלה אין הוכחה. גם בחלק מהמקרים, אפילו לביומרקרים שהם משתמשים בהם, אין הוכחה. ולכן אנחנו לא יודעים, לכן גם לא בסל הבריאות. מאותה סיבה שאנחנו לא באמת יודעים אם זה עובד. זה ניתן לביצוע, אני אהיה מאוד דיפלומטית, זה ניתן לביצוע, זה לא בהכרח עוזר. זה לא בהכרח באמת מכוון. זה יכול לכוון בדרך כלל אחרי שאנחנו נותנים את הטיפולים הסטנדרטיים. אז אנחנו יכולים להיפתח לעוד אופציות שלא בסל הבריאות, שהן לא על ידי הבדיקות האלה. אבל זה לא... עכשיו, לשאלה השנייה, יש, ואנחנו יודעים בוודאות, נכון? שיש אנשים שחיים טוב עם המחלה.
ויש לי כמה כאלה, מי שרוצה יכול לקום ולדבר גם. אבל יש אנשים שחיים טוב, עם טיפול, בהפסקות מטיפולים, בלי טיפול. זה הכל עניין של התאמה אישית ומציאת הקצב האישי של המחלה במטופל עצמו. לכל מטופל הוא עולם ומלואו, והקצב של המחלה שלו היא שונה, והצורך להתערב הוא שונה. יש אנשים שצריך בתותחים כבדים, ויש אנשים שצריכים בכלום. ולכן הפקטור הכי משמעותי למכלול של הטיפול, להתאמה הכי טובה שלו, זה הקשר בין הרופא למטופל. הכי חשוב. אולי שאלה אחרונה. אחרונה? למי רק תגידי לנו? כן. אני, קודם כל, אבא שלי כאן אחרי ניתוח כזה, שעבר בהצלחה, תודה לאל, ועבר הרבה תודות לדוקטור רחמני המקסים. והשאלה עכשיו, היום אנחנו מוצאים שבאמת האורח החיים החדש שמקשה, אולי זה דבר קל, אבל זה העניין של האינסולין והעניין של הסכרת החדשה שצצה. אז השאלה אם יש בכלל אופציה שהלבלב הוא משתפר, הוא משתנה, או שזו בעצם המציאות החדשה עם הסכרת, שצריך כל הזמן להיות באינסולין. בדרך כלל, אם מורידים חלק גדול של הלבלב, או אם הייתה איזושהי נטייה לסכרת קודם, אז הסכרת, או שכרתו את כל הלבלב, אז הסכרת לא יכולה להשתפר. אבל לפעמים צריך פשוט להתאים את התוכנית של הטיפול של האינסולין, אם זה על ידי זריקות, אם על ידי חישוב של פקטורי תיקון, אם על ידי חישוב ולמידה של ספירת פחמימות. ניסיון לפעמים אפשר לחבר לסנסור שמודד את הסוכר במשך 72 שעות, לקבל איזושהי תבנית וללמוד ממנה איפה צריך לעשות את התיקונים ואיפה צריך להוריד אינסולין ואיפה צריך להעלות אינסולין, ושוב אפשר לפעמים להיעזר במשאבה של אינסולין שלפעמים היא הרבה יותר קלה מאשר הנושא של הזרקות, אבל שוב זה צריך להיות מותאם אישית וצריך מעקב וניטור ומשחק וקצת גם יצירתיות באיזון של הסכרת. וזה לא מפריע יחד עם כימותרפיה וכל אלא אם כן מקבלים בזמן הכימותרפיה סטרואידים, ואז בתקופה שמקבלים סטרואידים, הרבה פעמים אתם נותנים רמות גבוהות של סטרואידים שיכולות להקפיץ את הרמות של הסוכר, אז צריך בעצם לבנות איזושהי תוכנית לתקופות ללא כימותרפיה, והעלייה יזומה בתקופה של הכימותרפיה. מצד שני צריך להתחשב בבחילות, חוסר תיאבון, ולדעת להזריק את האינסולין אחרי שאוכלים ולא לפני שאוכלים. צריך לעשות את המשחקים האלה ולבנות איזושהי תבנית. פה הרבה זמן מצביע, לא נתנו. גם לנו פה, אנחנו גם כן, אדם שמצביע בשמונה שנייה. השאלה שלי, האם אדם שהייתה לו לפני כ10 שנים דלקת בלבלב, האם זה מחייב שיעשה איזושהי בדיקת מעקב או משהו? אז כן, מה שהיה כדאי לעשות זה לפנות פעם אחת למרפאה של לבלב בגסטרו, ששם יש להם צוות של אנשים שמתעסק בכל הנושא הזה של אבחון מוקדם, של מעקב, של החלטה מי צריך איזה רמה של מעקב, איזה אינטנסיביות של מעקב. אז זה מה שהייתי מציע לעשות, לדבר עם החבר'ה האלה. איפה? בגסטרו, במכון גסטרו יש מרפאת לבלב. זה תלוי ב-CA29? שאלה אם הרופא שולח. לא, זה תלוי בהרבה מאוד דברים, ומה שצריך לעשות זה לבקש פגישה במרפאה, ולשבת שם ולספר מה גורם הסיכון שאנחנו חושבים שיש. אם יש סיפור במשפחה, אם יש איזה שהן תופעות קליניות שכבר ממש מחשידות לאיזה, ולפי זה הרופא יחליט האם צריך לעשות בדיקת הדמיה, ואם כן. אבל למרות שהכל בסדר, אין שום בעיה, כדאי לעשות את הבדיקה הזאת? אני חושב שזה כדאי להתייעץ ולשמוע בדיוק מה היה הסיבה. אם לבן אדם היה לצורך העניין מחלת אבנים בכיס מרה, ובעקבות זה הוא עבר אירוע של דלקת בלבלב, הוא עבר ניתוח, כיס מרה בחוץ, שקט מאז עברו 10 שנים. זה לא חולה שיחשב בסיכון לסרטן לבלב. ואם נשארת עדיין אבנים בכיס המרה, הוא לא עשה שום ניתוח, ויש דלקת בלבלב, יש קשר בין האבנים? תיאורטית יש קשר בין דלקת בלבלב לבין בוודאי דלקת כרונית, לא אירוע בודד של דלקת חריפה, אלא דלקת כרונית לסרטן לבלב. אבל פה שוב צריך לראות מה הסיפור, למה בן אדם לא עבר את הניתוח של כיס המרה, מה קורה עם הלבלב. אז שוב, זה לא נושא שאפשר יהיה ככה בשאלה קטנה לענות.
ושאלה אחרונה, מה זה ליפז? מה זה הבדיקה הזאת? ליפז זה חומר, זה אחד מהאנזימים שמייצר הלבלב, וכשיש דלקת בלבלב, אז הריכוז שלו בדם הולך ועולה. ואז, אם למשל בן אדם מגיע לחדר מיון עם כאבי בטן, ואחת השאלות שעולות זה האם יש לו דלקת בלבלב, אז הרופא לוקח לו בדיקה של ליפז או המילה, זה שתי בדיקות די חופפות, ואז הוא יודע, אם הרמה היא גבוהה, כמעט ללא יוצא מן הכלל זה דלקת של הלבלב. ואם היא ממש נמוכה לגמרי? לא, זה לא בעיה אם היא נמוכה, הבעיה היא רק אם היא גבוהה. לא, לפי יחס, היחס בבדיקה, נניח בין 16 ל-25, לא, זה חסר משמעות. אז 3. מה זה אומר? חסר משמעות? כן. תודה. כן, אחרון. גידול שהוא לא נתיח, קודם כל זה תלוי כמה הוא לא נתיח, האם הוא לא נתיח כי זאת מחלה גרורתית, האם הוא לא נתיח כי יש עטיפה מוחלטת של כלי הדם, האם הוא לא נתיח וזה כבר משהו שנעשה בדיון בין הכירורגים לאונקולוגים, ולכן באמת השיתוף פעולה בין אנשי הצוות פה הוא סופר סופר קריטי להגדרה הזאת, היא מאוד מאוד אינדיבידואלית. הסיכוי של כימותרפיה תלוי במשלב, יש המון סדרות שונות שמתארות את זה, חלק יגידו בסביבות ה-15%, חלק יגידו עד 30-35%, 35%.